לתת עליו את הדעת. יש אתם יודעים מה, נתחיל מהסוף, נגיע לזה גם כן. יש עץ טרובל, עץ אורן. בדיוק דיברנו בזה. תודה רבה. דיברנו על זה, כי אתמול יש אחד הרב אוהב ציון, גם כן שאל, האם יש בזה דין אורלה? א', הוא שאל על אורלה, לא תרומות ומעשרות. פיניונס, זה נקרא צנוברים, הוא שואל אם יש בזה אורלה. אורלה, א', לא שייך בזה, העץ טרובלים יוצאים כעבור אחרי 3 שנים. הוא אומר לו, ובוא נגיד שיצא עץ טרובל, יצא בתוך 3 שנים. אמרתי לו, זה הפקר. הוא אומר, לא, נוטים אותו לנוי. זה נכון, גם אם נוטים לנוי, מרן פוסק, שאין לנו בזה בעיה של אורלה. כל דבר שנתתי אותו לנוי, ויצא פרי, אין לי עניין בפרי הזה, למשל, יש לי פרגולה, ואני שמתי שם עץ גפן שמטפס, שיעשה לי צל, והעץ גפן הוציא ענבים. האם הענבים הללו מותרים בתוך ג' שנים? כן. למה כן? היות, השתבח שמו, היות ונתתי את הגפן, לא לשם, אני לא רוצה ענבים, אני רוצה צל, לצל יומם, או לשם גדר, או לשם קורות מרן פוסק. ודאי. בוודאי. עוד דבר, אתמול דיברנו בשיעור בבית סופיוב, שיעור שלם, מוצרי חשמל מעיקר הדין פטורים מטבילה. והבאנו ראיות לכך, ואני אגיד לכם את זה ממש בתמצות, היות ופעם דיברנו בזה, כל השימוש שלהם הם בכלל לא ראויים, רק על ידי כשמחוברים לקיר, ולכן אם זה לא בקיר זה לא יכול לעבוד, טוסטר, כל המחמים ולמיניהם, מעיקר הדין פטורים מטבילה. מי שרוצה להחמיר, עדיף שייתן לגוי מתנה ויקח בהשאלה, או יפרק ויחזור ויתקן, או פטור מטבילה. מי שרוצה להחמיר להטביל בלי ברכה. זה גם דעתו של הרב עובדיה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, אמן. שהוא לא כותב את זה מפורש, אבל משהו ממנו בלי ברכה, הוא לא אומר ברכה. מי? שלא צריך. אבא שלו כותב שכן צריך. זה מאוד מעניין. עכשיו בדרך לכאן, באתי ממבשרת, שמעתי הקלטה שהרב עובדיה, עליו השלום, בא לבקר את הרב יעקב כשהיה חולה. ושומעים איך הם בוכים, ואיזה עציבות, ובאמת, אני... וואי, השם ירחם עלינו, השם, כן, כן. רק בירך אותו, ושאל אותו, אתה ממשיך למסור שיעורים? מתי אתה מוסר שיעורים? ואני אומר לכם, זה היה כל מסעת חייו של הרב עובדיה, ואם יהיה זמן בסוף שהרב בנימין יבדל לחיים לא יכעס עלינו, כל מסעת חייו זיכוי הרבים, הפצת תורה. אל תהיה נוח! תהיה, תפיץ תורה, אכפת לך מהשני, מה שאתה יכול. לא, אני, מה אכפת לי? לא, אכפת לך. אולי השכן ממול, אדם שגר בשכונה חרדית זה משהו אחר. אבל בעבודה, חילוני, חילוניה, פה, שם, זה דברים שאכפת מהשני. אומר האור החיים הקדוש על עבדה, לכל עבדת אחי חשב תשיבם, אומר, אם בעניין ממון אתה מצווה להשיב עבדה, בעניין רוחני, נפש של אדם, אתה רואה אותו, אחי, בוא תניח תפילין, בוא תתחזק, בוא לשיעור תורה, והם רוצים לבוא, והם שמחים לבוא, כי אין מה לעשות שם, אין מה לעשות, בוחלים בכל ה... די, זה כבר נמאס, הם מבינים שזה, אין להם שום תוכן. עכשיו ישבתי עם אבא מהקהילה אצלנו, שהבת שלו משרתת בכיפת ברזל. כל הכבוד, אומר הרב, כמה שהיא לא דתיה, היא רוצה, מהצבא היא ראתה את כל ה... מה אמרתי לו, מה ראתה? והוא רוצה שאני אכתוב שהיא דתיה, שהיא רוצה להיות דתיה ושיוציאו אותה משם. תראו למה, אומר השם ירחם, כמה זימה. כמה, אומר כשרות, פיצה, נקניק, הכל, שום דבר, אומר, ובר מינה, לא נעים לי לדבר, דברים שהיא כתבה שם, אומר, בבקשה, שהוציאו אותי מפה,
אבל למה את חילונית? מה הבעיה? מה יש לך? למה לא בשבת עם כל החינגות? היא מרגישה שזה לא אמיתי. זה שום דבר. מסתובבים סביב אותו רעיון כל הזמן. זה לא זה. דווקא מהמיצר קראתיקה. דווקא מהמקומות הנחותים הללו. אני זוכר ביום של ההלוויה של הרב עובדיה, הייתי צריך לנסוע לערוך חופה. ועצרתי בצומת, לא זוכר איפה, שם, בדרך הדרום, והמתדלק אומר לי, אם אני אצא עכשיו להלוויה, חילוני גמור, עם הגילים כולו, נראה בכלל, אומר לי, אם אני יוצא עכשיו להלוויה, אני מספיק, אותו, תלך, תספיק. אבל מה לך ולרב עובדיה? זה כנראה בנפש. זה הנפש. הנפש אשר עשו בחרן, זה היה גדולתו, זה היה משהו מדהים, מדהים, מדהים. נחזור לענייננו. כלי חשמל, החיבור שלהם, כל מה שהם עובדים, טוסטר לא יעבוד לך אם הוא לא מחובר לתקה ולשקע, וגם כל הכלים הללו, לכן זה פתור. מה תבוא ותגידו לי? קומקום, נשלף. קומקום נשלף כולו פלסטיק. אלא מה? בפנים יש מתכת. אז מה? אבל המתכת הזו לא ראויה להתחבר בלי חיבור לקרקע. ועוד הרבה דברים כאלה ואחרים שזה פטור מטבילה. אבל אני אומר שוב, תתקן את זה, תיתן לגו. יש כל מיני קומבינות לפתור את זה מטבילה לכל הדעות. שאל אותי יהודי אם הוא שם שני כיסויי ניילון במיקרוגל חלבי, הוא שם בשרי, או להפך, האם זה בסדר או לא? שם שני כיסויים, התשובה היא כן, לכתחילה מותר בשתי כיסויים. מישהו, לא ביחד, ודאי שלא. מישהו שואל שאלה לגבי תבניות סיליקון, יש נשים שעושות עוגות תבניות סיליקון, התבניות הללו ודאי שהן פטורים מטבילה, כדין גומי. מיץ, סחוט, יהודי, פירות, טבל ודאי, אה? לא, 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 אני מדבר על הסיליקון, סיליקון לגמרי. יהודי, יש לו הורים גרים בדרום ויש להם מיץ, יש להם עץ תפוזים. אז הוא כתב, אמר, מה אני אעשה כל כך הרבה תפוזים? אמרו לו, תעשה מיץ, השתבח שמו. הוא שואל, מתי הוא יפריש תרומות ומעשרות? אחרי שהוא עשה את המיץ, או מתי שהוא כתב את התפוזים? אם התפוזים ראויים לאכילה, הוא יכול בזמן שהוא כותב את התפוזים לעשות תרומות ומעשרות, וזה ברור ופשוט. לא ראויים לאכילה, אז לסחיטה תחכה שיהיה מיץ, ואז תפריש תרומות ומעשרות. גמר מלאכה? לא. אם התפוז ראוי לאכילה, זה הגמר מלאכה שלו. שאתה החלטת לעשות ממנו מיץ, זה משהו אחר. אותו דבר בענבים. ענבים, אומר הרב עובדיה עליו השלום, אם הענבים ראויים לאכילה, ואתה עשית מהם יין, מעיקר הדין אתה פטור מתרומות ומעשרות. למה? כי הגמר שלהם, כשהם ראויים לאכילה, אתה החלטת לעשות מזה מיץ, יין, בסדר גמור, אבל זה לא חייב. אבל נכון, כמו שהוא אומר, הרב אלישיב, זה על דעתו כך, שגמר מלאכה זה אמיץ ולכן צריך. אני חוזר שוב, לנו בני ספרד, ברגע שהפרי ראוי לאכילה כך, והחלטת לעשות ממנו מיץ, תהיה בריא. ברגע שאדם מפריש תרומות ומעשרות מהפירות, מספיק. היום הוזמנתי שוב ליקב ברקן, הייתי שם שנה שעברה וסיפרתי לכם. שמה, ואז ירקב, זה בצומת... פה שהיה פעם פיגוע, לפני הדרום, פה, לא, מלטרון, אחרי לטרון קצת. בקיצור, בפעם אתם שאלתם, איך? לא, לא, אחרי לטרון שם, שכחתי, לא משנה. ואתם שאלתם, אמרתי לכם ששופכים מאות של יין לביוב. למה? הרי מעשר שני אפשר לבדות. זה רק התרומה גדולה שלו ותרומת מעשר. תרומת גדולה זה אחוז פלוס. אחוז פלוס הוא שופך יין בכמויות של מאות ואלפי ליטרים. אין מה לעשות, אפשר לבדות את זה. אפשר לבדות מעשר שני, אפשר לבדות אולי, אבל מעשר אני תיתן לעני, בסדר, לא פודים. אבל
את התרומה גדולה אתה חייב לביור. אה? אחוז פלוס תרומת מעשר, כן. אז רגע, רק אני אסיים את זה. אותו דבר התקשר יהודי, מאוד מעניין, לגבי יין, הוא שואל, הוא אומר, הוא עושה יין ביתי, לאחר מכן הוא נותן אותו בתוך חבית שיצוס 40 יום. אז הוא בא ושואל, מתי אני אפריש את התרומות ומעשרות? כשעכשיו עשיתי יין, או אחרי התסיסה? הסינון. מרן אומר שהפרדת את הזגים, אמרתי לו, עשית סינון? לא משנה שהכנסת את זה לתסיסה, ברגע שעשית סינון זה יין, והיין ראוי לשתייה, עכשיו תפריש תרומות ומעשרות, אל תחכה לתסיסה בעוד 40 יום. במיץ ענבים שמים בסולפית, אז אמרתי, מהמיץ, אז זה הגמר מלאכה זה המיץ. כי עושים יין לא מהענבים שכבודו קונה ענבי טלי שראויים לאכילה. כבוד אלה לא. עושים יין מהענבים מיוחדים ליין. מהיין לשפוך. מהיין לשפוך. זגים זה לא יין. מרלו, קברנה, אתה רוצה רשימה? אני אתן לך. פטי ורדו, מה עוד? ודאי. אבל יש ראוי... נכון. אמרנו להפריש מהמיץ, לא מהזגים ולא מהחרצנים, להפריש מהמיץ. עוד הפעם, עשו יין, אבל הפרישו תרומות ומעשרות מהענבים. אם הענבים ראויים לאכילה, יצאת ידי חוב, אם הענבים לא ראויים לאכילה, לא יצאת ידי חוב. מיץ תפוחים, אם הוא 100% מיץ תפוחים, הרבה יותר קל, בסדר, אבל גילו, סיפר לי משגיח כשרות, פעם דיברנו על זה, שנותנים במיץ חומר שהוא שואב את כל הפסולת, את כל הסוג של חתיכות, מנקה, ולכן צריך כשרות. אני אומר שוב, אם זה 100% מיץ תפוחים, אתה יכול לסמוך על האויו. אין לך בעלו של תומות ומעשות ו... אתה יכול להגיד גם ביטול ב-60. יהודי שואל שום לבדוק אותו מחרקים. כן, חובה. בין השיניים לבדוק אותו מחרקים. יש יהודי שיש לו עובדת זרה, חברים, עובדת זרה גיורת. מה זה גיורת? שאלתי אותו. הוא אומר, היא עוד לא עברה את התבילה, את הזה, אבל היא כבר שנתיים באולפן. שנתיים מלמדים אותה מה זה שבת, מה זה צניעות, מה זה כשרות, שנתיים. הוא אומר לי, יודעת הלכות יותר טוב ממני. אבל כל עוד שהיא לא התגיירה, הוא שאל לגבי בישולי גויים. לא, יש בישולי גויים כל עוד שהיא לא טבלה. לא יעזור שום דבר. גם אם הוא יגדל פאות וזקן ארוך, לא יעזור לו שום דבר. כל עוד שהוא לא מל וטבל, אותו דבר באישה, כל עוד שהיא לא טבלה וקיבלה בפני שלושה דיינים את המצוות, גמרנו. מה זה לטבול למפריע? כן. אם היא מקבלת עליה בפני שלושה דיינים את המצוות, אז בסדר. ודאי. אומר, עכשיו, התקשרה אליי שבוע שעבר, אם דיברנו על הרבי בנימין, התקשרה הבלנית אצלנו, אם הזכרנו טבילה, והיא אומרת שאישה חילונית רוצה לבוא ולטבול, בתנאי שהבלנית לא תעמוד עליה. היא מסכימה לטבול, בתנאי שהבלנית תצא החוצה. היא לא רוצה. החוק אומר שמותר לה לדרוש את זה, שהבלנית תצא החוצה. מרן השולחן ערוך כותב, בלנית, מה התפקיד שלה? לא לבדוק אצבעות ציפורניים ולא גבות ולא כלום. לבדוק שהשיער לא צף. אמרתי לבלנית, תקשיבי, תגידי לה שתקרוך את השיער שלה בגמי רפוי, וככה שהיא תובלת
אין לנו בעיה. עכשיו, לא תגיד שהיא לא רוצה לטבול, זה עניין שלה, למה היא מגיעה? כי היא רוצה לטבול. רק מה לא נעים לה מהבלנית? יכול להיות. אתה לא יכול לקוף אותה וזה זכותה ואפשר. לכתחילה מבקשים ממנה, אבל אין מה לעשות. יש ברזל שעושה צורות לבצקים, קודם האפייה. מרובע, משולש, עגול, לא יודע מה. ודאי שפתאום מטבילה, א', כי זה בצק, ובצק צריך עוד אפייה, ב', זה לא כלי סעודה. זה לא כלי סעודה, ולא כלי אכילה, ולכן פתאום מטבילה. יהודי שואל, תנור, יד שתיים, תנור משומש שהוא קנה, והוא שואל, אומר, הוא רואה סימנים על התנור. מה זה סימנים? כל מיני נקודות שחורות. נקודות שחורות זה לא בעיה, הרבה פעמים, זה לא 100% התנור, אישה אומרת לי, בסדר, לא 100%. ברגע שאין לי שם שיעורי מאכל, ברגע שזה נפסל מאכילת כלב חוץ מכבודכם, כי ניקנו את התנור עם חומר פוגם, ברגע שהדלקנו את התנור על חום הכי גבוה, חצי שעה, שעה, זה כבר מספיק. לא, אבל יש שם נקודות, אולי זה נקודות של חמור, יכול להיות. יכול להיות, אבל זה שרוף, זה נפסל מאכילת כלב, אין לנו שום בעיה. כרובית, חייבים להכשיר כרובית, ואם אתם שואלים, לא מועיל להכשרה. כרובית קונים אך ורק בפיקוח חרקים. ואחד ניסה, ניסה כמה שניסה, לא. כרובית אנחנו חייב הכשרה, והיות אנחנו לא יודעים להכשיר אותו 100%, והיות לכן לקנות בכשרות מפוקחת מחרקים. לא יודע, אפשר לסמוך על הקדוש ברוך הוא. תה שחור, תה לבן, תה ירוק, לא צריכים כשרות. למה הוא ירוק? למה הוא לבן? למה הוא שחור? כי השאלה איך צריך, עשו לו את הכליה שלו. יש כליה חזקה, יש כליה פחות חזקה, לא צריך כשרות. תה בטעמים חייב כשרות, דיברנו על זה. עכשיו, קפה. בעזרת השם אני אדבר על זה בלי נדר מחר במוסאי או בשיעור שלם, אבל אני אגיד לכם במילה אחת, קפה, כמו שאמרנו, יש היום קפסולות, הקפסולות האלה בטעמים חייב כשרות, יש קפה בלי קפסולות, קפה מגיע או מארבסטן, יש לו סוג אחד, או עוד איזה סוג, מאיפה זה מגיע, או מברזיל, מדרום אמריקה, או מאפריקה, מאיפה שם, קניה, אתיופיה, מה רמת הקופאין? תלוי כמה שמש יש על העצים. מאוד מעניין. אחר כך זה מגיע בתוך כזה, כמו, זה מגיע עטוף הפולי קפה. יש כאלה, שמים את זה במים וככה פותחים את זה. יש כאלה פשוט מאוד פותחים את זה ידנית. לא באשריה. לא צריך לחשוש לקפה לקשרות. כמו שאמרנו, בעיה אחרת. אם אני עכשיו נוסע בכביש ורוצה לקנות קפה והמקום פתוח בשבת ואין כשרות, אם זה קפה שחור אין לך בעיה. אבל חיללו שבת במכונה, המכונה לא נאסרת, זה דעת הרב עובדיה, ולכן להלכה זה מותר. אני אומר שוב, אבל בטעמים זה בעייתי, דיברנו על זה לא פעם. איזה קפה? חתול? מה זה קפה חתול? לא, הוא מדבר על קפה, יש גללים של קופים, זה משהו אחר. תעזוב, ואללה, דאבות, תשתה פה מה שיש וזהו זה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. למה? מה שאני ביררתי, שמים את זה במים. וככה משרים אותו, שולים אותו. בסדר גמור. ואיפה הם קולים? קולים בשטיבלך? בסדר גמור. ממתי אשכנזי שותה קפה? פותחן, כן, נס, כן. פותחן שימורים, פטור מטבילה. פינג'אן, חייב בטבילה, ברור ופשוט. זיתים שחורים מטורקיה, מגיע בכשרות בדץ בית יוסף. יכול להיות שזה בסדר מבחינת אורלה וכל זה, אבל
חרקים, יכול להיות בזיתים, תסתכלו מבחוץ לראות שאין שם סימני נבירה. כבושים, כבושים, תסתכל שהם... פלפל ממולא באורז, יש כאלה, אתה אוהב רבי בנימין, פלפל ממלאים אותו באורז, חזק וברוך, מה עם הראש שלו, מה שמחובר לאדמה? הרבה פעמים הגברת עושה פלפל ממולא עם הפרח שלו, נקרא לזה. גם חציל באולמות עם הפרח שלו. לא תיגע בפרח. תאכל מה שבפנים, אל תתקרב לפרח. הרבה פעמים יכול להיות שם חרקים, גם בפלפל. אם אפשר להוריד את הקטר, נקרא לזה, להוריד את זה. לא, אני לא מחייב, למה? כי זה לא מיעוט המצוי שיש שם חרקים, בפלפל. אם היא שוטפת בצורה טובה, תבוא עליה ברכה. מגש פירות פורצלן, מגש פירות, והמגש עצמו מפורצלן, להטביל אותו הכי טוב בלי ברכה, מספק. גם מגש פירות זה לא כלי אכילה בדיוק, זה רק בא לנוי, לא יודע מה, לוקחים משם את התפוחים, לא אוכלים ממנו, וגם שגם סיר לא אוכלים ממנו, אבל מגש פירות זה לא כלי סעודה. לא מעלים אותו על השולחן, אולי כן. זה לא כלי סעודה ממש. להטביל את זה בלי ברכה מספק, גם בגלל הפורצלן שלו. מה? לא, אני אדבר על משהו שהוא רק נמצא ואתה לוקח לבד. הרבה שואלים על כשרות בשר של הרב רובין. כשרות בשר של הרב רובין. האם אנחנו... האם הספרדים צריכים להחמיר בזה? התשובה היא לא. לא צריך להחמיר. למה? הרב רובין, לא נעים לי להגיד, יותר טוב מהרבה כשרויות ספרדים. הרבה יותר טוב. יותר יקר, בהחלט. כבודו ידבר בקול. אלוהי מסכה לא תעשו לכם. תדעו לכם כמה שזה מסוכן, יש אצלי בשיעור בצופי אוף יהודי, לא יודע את השם משפחה שלו, תימני, בגיל 60 פלוס, ואתמול מישהו אמר לי, הרב תזכיר לתפילה, לא זוכר את השם שלו, והזכר, אמרתי, מי זה? אמרו לי, זה התימני שמגיע קבוע בצופי אוף בשיעורים, מה יש לו הסתבך עם הקורונה? איך? צנני? הוא הולך בא הרבה פה באזור, הוא גר נמוך קצת, ולא עלינו הסתבך ומונשם ומורדם וחיברו אותו לאקולה, השם מרחם. פה באזור, פה מסתובב הרבה, השם מרחם. תדעו לכם, זה לא משחק ילדים. גם אותם רבנים שאמרו בזמנו תשתו אולי כל מיני זה, הם עודים היום לקחת מסכות, לקחת מסכות. חברים, זה לא צחוק. אני אומר לכם את האמת, צריך זהירות גדולה מהדבר הזה. הרב, בקשר לשאלה שלי, אם הוא תובע סכין חותך לחם, חייב בטבילה עם ברכה. על טבילת כלי. אם יש לך כמה כלים, על טבילת כלי. על טבילת כלי. מורי ורבותיי, הרבה פעמים אני שואל את עצמי, האם אנחנו לא כמו נוח? מה זה כמו נוח? לא. נוח בונה תיבה 120 שנה, יהודי בגיל 480. בונה תיבה יום יום, יום יום. קם בבוקר, פטיש, מסמר, דופק. הוא והילדים שלו, כל האנשים עוברים שם, אומרים לו, תחילק, מה אתה עושה? תיבה. אומר לו, תגיד, אתה בסדר? יום, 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 יום. בסוף זה מחלחל, אבל הוא לא מתייחס. הוא לא מתייחס שום דבר. תקשיבו טוב. מתחילים לרדת גשמים, נקבצים כל החיות. יש אומרים שזה על ידי הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, כולם באו בפעם אחת. נכנסים לטבע. נוח הוא הקברניט. הוא חייב להיכנס, הוא לא עומד בחוץ עם אשתו והילדים. יא חביבי, כנס! מתחילים לרדת גשם, לא. מה לא? אומר רשי, הוא לא היה בטוח שירד גשם, שיהיה מבול. אמר, לא, בסוף לא יהיה כלום. אני אומר, רבותיי, אנחנו
יכול להיות חיים בעזרת השם 70-80 שנה, בעזרת השם 120 שנה, ואנחנו לא מאמינים. יכול להיות כזה דבר? נוח הייתה לו אמונה בראש, שמה? שיש בורא לעולם, בטח. אתה יהודי מאמין? כן, בטח מאמין. הולך לתפילות כל יום, 3 פעמים ביום. אבל אתה מאמין בחוש בקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה זה להאמין בחוש? שאם יש לך חנות ובא מה מישהו פתח לידך, אותה חנות יותר בזול. הבטן שלך מתהפכת, בלילה אתה ימינה שמאלה כמו שווארמה, או לא, אני מאמין. אני מאמין שמזונותיו של אדם קצובים לו. אתה מאמין או לא מאמין? מוריי ורבותיי, נוח, כל הדיקנה שלו, כל הילדים, כל מה שעשה, היה מאמין ולא מאמין. אל תצחקו על נוח, אנחנו לפעמים כאלה. ודאי, ודאי. אבל אל תצחקו על נוח, השאלה אם אנחנו לא כאלה. למה אנחנו כאלה? אנחנו מאמינים בטח, מניחים תפילין, שומרים שבת, הולכים לבית הכנסת, יושבים לשיעורי תורה, מאמינים. אבל אם הקדוש ברוך הוא חלילה לא יבוא ולא יהיה קצת מדגדג אותנו, וואי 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 וואי. הבן אדם הולך ברחוב בלי צבע בפנים, כמו תשעה באב שחל בשבת. מה קרה? לא, אל תשאל. מה, איפה האמונה שלך? צעקת, תאמין. צעקת להאמין בבורא עולם. איפה זה נעלם? חדאו. זה נוח. זה נוח, ואנחנו לא נקראים בני נוח, אנחנו בני אברהם. אברהם היה ראש המאמינים. למה ראש המאמינים? איפה נוח? אברהם ראש המאמינים? כן. כי אברהם האמין בחוש בבורא עולם. לא רק בתיאוריה, בשכל. הוא באמת האמין, הכל מאיתו התברך. מה אתה צועק על השכן? מה אתה כועס על הבן משפחה שלך? הכל מתבורא עולם, יש סבב, יש מסובב כל דבר ודבר. מה שמגיע לך תקבל, לא מגיע לך תקפוץ. טנגו, הפרסים אומרים סטנגה, לא תקבל. אני אספר לכם סיפור, אתם לא מכירים אז לא אכפת לי. יהודי אצלנו בבית הכנסת, לא עליכם, אבא שלו נפטר. הוא גם כבר בן 60 פלוס. אבא שלו נפטר, וביקש שאני אבוא להלוויה, בסדר גמור, כיבדתי אותו פה בהר המנוחות בירושלים. אני מגיע להלוויה, אני מוצא את עצמי, אני, והבן של הנפטר, זה שמתפלל לצי בבית הכנסת, אשתו אולי, והגופה, אין אנשים, לא קורונה, לא קורונה. אני אומר לו, אולי נחכה שאנשים יבואו, שיהיה לנו מניין לקדיש. מוריי ורבותיי, זה עצוב. זה היה לפני 2 שנים. מניין לקדיש. אומר לי, לא הרב, תעלה, תגיד כמה מילים. יצחק, יש לך אחים? אומר, יש לי אחים, עוד 4 אחים. ועוד 3 אחיות. איפה הם? נחכה להם, לאבא שלהם. הם לא יבואו. למה לא יבואו? ההורים שלו היו פרודים. והוא היה קרוב לאבא שלו, החתים אותו על כל הדירות. יש לו דירות בקיבוץ שואבה, מי שמכיר. שואבה, ליד מבשרת שם. אמרתי לו, מה זאת אומרת? ואומר, לא, אני, אבא נתן לי, אני הייתי איתו, אני זה, בלה בלה בלה. התחלתי להבין. הבנתי, הבנתי, הבנתי. מוריי ורבותיי, הוא לקח את אותם דירות, הוא היה כבר, שאבא שלו היה חולה, הוא שלט על זה. מדובר לפחות 4 דירות שמה, זה טירות, זה וילות כאלה. היה מזכיר את זה כמה שנים לפני שנפטר ואחרי שנפטר. מיליונים, אלפים, מאות אלפים. ניתק קשר עם כל האחים שלו, האחיות שלו, לא מעניין אותו כלום. מוריי ורבותיי, יש חוק, אתם יכולים לבדוק את מה שאני אומר. חבר כנסת בשם יואב קיש, לא מכיר אותו, ממרץ, לא יודע מאיפה, מהליכוד, פקעליון, הוציא חוק שבקיבוצים, מי שבנה שם לא על פי מתווה של הקיבוץ בשנת תרפפו, הורסים לו את הבית. ואם הוא לא יהרוס, אנחנו נהרוס והוא ישלם פי 2. ונראה אותך לא הורס.
התחילו, הם עוברים קיבוץ, קיבוץ, זה החוק, תעזוב עכשיו למה. הם עוברים קיבוץ, קיבוץ, הגיעו לשואבה, חילקו לכל האלה שעל שמם הבתים, חבר'ה, יש לכם תאריך להרוס, לא תרסו, אנחנו הורסים, תשלמו פי שניים. בקיצור, בקיצור, הוא מראה לי סרטון, יום אחרי סוכות, אמרתי לו, תגיד לי איפה היית, ראיתי אותו בכיפור בקושי ובפנים שתשבעב, אבל אמר לי שיש לו בעיות, אמרתי לו, השם יעזור. הוא מראה לי את הסרטון, איך עם טרקטור, טק, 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 הוא שובר קירות של כל הבתים שלו. אמרתי לו, מה אתה? הוא אומר לי, אין מה לעשות. אמר, חכה, אני הורס את הכל, ואני צריך לשלם כנס. מוריי ורבותיי, אתם לא תאמינו. מאות אלפים כנס, כל הסחירויות, תשבו לחשבן, תורידו את ההוצאות שהיו לו על כל הדירות. אתם לא מאמינים. אולי החלק שמגיע לו, יחסי, זה שלו, כל מה שהוא לקח מהאחים שלו, הוא משלם למדינה. לא יאומן, לא יאומן. כל הכסף שהוא חושב שהוא עשה, במרכאות, עשית כסף, על חשבון האחים שלך, לא יודע, אני לא נכנס גם מאיך הוא יחתים אותם, אבא נתן לו, לא נתן לו, באמת שזה לא מעניין אותי. אבל אין כזה דבר תעשה כסף שלא מגיע לך. אומר שלמה המלך, בחצי ימיו יעזבנו. עושה עושר ולא במשפט. אין, אז את החלק שלו הוא קיבל. והוא כולו דואג, דואב, פנים של תשעה באב, רב עם האחים שלו, עם החיות שלו, אין לו קשר עם אמא שלו. מה, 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 מה ייקח איתו? בואו תגידו לי מה הוא לוקח איתו. מה ייקח איתו? כלום, גם גרביים לו, כלום. כלום. לא יאומן. לא יאומן מאיפה בן אדם מסוגל. ולא. ומור אבי שיחיה, בדל החיים טובים בבית הדין, אומר בוא תראה כמה ואיזה מריבות, אנשים חרדים ודתיים ולא ומה וכן, כמה אדם צריך לכתוב צבא, חייב לכתוב צבא, וגם עם צבא יש בלגן, יש בלגן. לכן מוריי ורבותיי, אני עוזב ואומר, נוח, נוח, צדיק, היה מאמין, מאמין, אבל לא היה בדיוק מאמין. אני אומר לעצמי, אנחנו לא כמו נוח, אנחנו לא ודאי מאמינים, אני לא בטוח. ומה שהוא שאל, איך יכול להיות? התורה אומרת שהוא היה איש צדיק תמים. לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש, נוח מצחה, נוח איש צדיק, את האלוקים יתהלך נוח, יש דורשים לגנאי, למה? למה לגנאי? בצדק תשפוט עמיתך, זה לא המלצה, זה מצוות עשה. תשפוט עמיתך בצדק, למה לגנאי? יש על דרך החסידות, מה שתעשה, מה שתעשה, כמה שתהיה צדיק, יש כאלה שידברו עליך. זה דרך החסידות, תמיד יהיה. נכון, נו. למה לקלקל, למה לקלקל את החגיגה? למה להגיד לגנאי? התורה מעידה על מה שלא העידה על אף אחד. על אף אחד היא לא העידה ככה. למה? למה לקלקל את החגיגה לגנאי? מוריי ורבותיי, בזה פתחנו את השיעור. כי נוח בדורותיו. נכון, כל הדור היה נואף, זנות, גזל. מי שהייתה מתחתנת, למי הייתה הולכת? לאיש החשוב בתחילה, לילה ראשון, לאיש החשוב. וכמה היו וגזל גונבים, ויש מדרש, אומר איך הם היו עושים ריח בכסף שלו, נותנים לו, וזה אחר כך באים אליו בלילה, קושרים אותו, לוקחים לו את הכסף. והוא היה צדיק, צדיק זה צדק, אין גזל. תמים, לא היה פוגם בברית, לא גילוי עריות, הסתפק באשתו ובדורותיו, הוא לא היה עובד עבודה זרה, אבל אתה נוח. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני הולך להרוס את הכל. למה לא ביקשת? למה לא התעוררת? דיברנו על הרב עובדיה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, אמן. יש סיפור שאולי שמעתם, שהוא הלך לעצרת בדרום,
הצרת בדרום, מספר איש שיש לו חקלאי, הוא חקלאי, הוא אומר, אני רואה הליקופטר נוחת לי בגינה, בשדה, הליקופטר נוחת. אומר, מה זה זה? מהר רצתי לשם, הרב עובדיה עם הגלימה, מקיא. רצתי, הבאתי כיסא, אמרתי לו, הרב, תבוא אליי הביתה, הבאתי אותו הביתה, קוסטה, הושיב אותו. הרב אמר לו, אני בדרך לעצרת בדרום, הסחרחורת, הנשיאה עשתה לי סחרחורות, באתי לדבר איתם, לשלוח את הילדים שלהם לתלמודי תורה. אומר לו הרב עובדיה, ואתה הילדים שלך איפה? אמר לו, איפה? בחילוני, בתיכון. אמר לו, לא, אני לא חביבי. אתה, הילדים שלך ילכו לתלמודי תורה, ילכו לישיבות. מספר ראש סמינר, מה זה? בשמחה, אני לא, כבודו ימכור. טוב. מספר אדם שיש לו סמינר, הוא אומר, אחת הבנות, שהוא ידע שהיא מבית מסורתי, אבא שלה מגיע לסמינר, כולו נראה חילוני גמור. הוא אומר לו, אתה, זה הבת שלך, לא תצדק, איך יכול להיות? אומר, יכול להיות, זה הרב עובדיה. הקיע אצלי בשטח, ותראה מה יצא. שלחתי את הילדים לדתי, דתי חרדי, חרדי, השתבח שמו. היה אכפת לו מהשני, אכפת לו מהזולת. זה לא רק אני ואני, לא. תראה מה עם השכן שלך, עם החבר שלך, אולי אתה יכול להשפיע עליו. ואני אומר לכם, מורה רבותיי, בקלות. היום בקלות אפשר, בקלות. כי באמת הם רואים שכבר אין להם מה, אין מה לחפש. כן. אני יודע, אני קיצרתי, אז הוא בא ולקח אותה וראה, כן, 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 כן. כן, כן. אני לא רציתי להפחיד את הציבור, כן, כן. כן, כן. אבל תדעו לכם, השם ישמור אתכם, יהי רצון שזכותו תגן בעדנו, שנשמע ונבשר בשורות טובות, נזכה לכל הישועות, פה, מי זה קוראים לו? משה אגבאי רוצה למכור נרות להדלקה לעילוי נשמת רבי עובדיה יוסף בן גורג'יה. אז מי שרוצה, בכבוד. בכבוד תעשה, בכבוד. קח את הרמקול, יהיה לך יותר קל. מה רציתי להגיד קדיש? ראשון, רבותיי, נו. אף אחד לא תקנו נר ראשון? רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך בא לתורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ, להגדיל תורה ויאדיר. אמן, יש שמר אבן. חשוב, מה?